ירושלים לא הייתם גולים. זאת אומרת, אומר ירמי הנביא, תקשיבו טוב, אם הייתם בוחרים בחייה אחת בזמן, הייתם לחסוך מלא מלא בחיות אחרי. אז זה משהו שאנחנו צריכים לזעזע אותנו, כי אנחנו לא יכולים לדעת באמת אם היינו בוחרים בחייה אחת אז מי יודע מה יכול היה להיות. אבל מה זה אם הייתם בוחרים? כולנו? שלושה מאיתנו? אנחנו לא מקלים ראש בשביעי באוקטובר, ככה נכנה את זה, כן? תודה, שכוח. אבל החורבן היה הרבה יותר עוצמתי מהשביעי באוקטובר. תחשוב שהחורבן היה מיליוני הרוגים ללכת עם ישראל. החורבן זרקו אותנו מהמדינה שלנו ל-70 שנה, שזו כמשמעו. מי שנשאר לקחו אותו בשבי לבבל 70 שנה. זה חתיכת מרחק גם, תחשוב. מה זה עיראק? מה ברגל? החריבו בית מקדש, ועדיין אומר ירמיה הנביא, תדעו לכם, אם הייתם בוחרים בחייה אחת, לא מדבר אתכם עכשיו עושים, לא יודע, מעצרות של חיזוק, בחייה אחת בזמן, אתכם נחסוך את כל הבוג'רס הזה, כל הבלגן. אז מה שכל אחד אתה רוצה לחשוב, אני אומר את זה לעצמי להתחזק, שלעולם, לעולם יראה אדם עצמו חצי עוד לקחת, את זה הוא חייב. עשה מצווה אחת איתה את עצמו ואת כל העולם כולו לקו זכות. אז אפילו לא בחייה, אפילו הרהור תשובה אחד, הרהור תשובה שאני מקבל על עצמי, אני מתחרט, אני מתוודל, אני מקבל את זה להשתנות, יכול לשנות הכל. אז בזו השם ננסה לראות איך אפשר לעשות את זה בצורה נכונה, ואנחנו ניקח את הדרך שלנו, את הרב פיקוס, זיכרון לברכה. אני הגעתי באופקים שלנו שנה אחרי החתונה, אני ברח לברח שנייה. ברוך אתה עד אדון, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברו את זה. אני גרתי באופקים שנה ראשונה אחרי החתונה, והרב שלנו שם היה פיקוס, זה כבר בחמונות, דרשה בסוכות. והוא דיבר על יחזקאל הנביא, שאמר, נפתחו השמיים ויראה מראות אלוקים. ואמרנו שכל אחד מתאר שפעמים איזה גילוי אלוקי כזה, כל אחד זה הערה לכם, אתה יודע, אתה מתעורר, אתה מחליט להתחזק, אתה מחליט להשתנות, אתה מחליטה, יאללה, אני עושה תפנית בחיים שלי. אבל אז יגיעו ארבע קליפות, הוא אומר, ארבעה מעצורים, ארבעה אתגרים, שהם חייבים ללמוד להתמודד עם כל אחד ואחד מהם, ואז באמת להגיע ליעד הרצוי. אבל איך ארבע תחנות, ארבעה אתגרים. והנביא כותב כך, וערב, הנה רוח שערה בא מן הצפון, זה קליפה ראשונה, ואז ענן גדול, זה שניים, ואש מתלקחת ונוגה לא סביב. אומר הרב פיקוס, יש פה ארבע קליפות, זה דברים רוחניים גבוהים, אבל לפני כל פרי חייב שיהיה לו קליפה. כל פרי יש לו קליפה. הקליפה לא נועדה שאדם לא יאכל את הפרי. גם באגוז, זה לא כדי שלא תאכל את הפרי, להפך. תאכל את הפרי, אבל אתה חייב לעבור דרך הקליפה. כמו שסיפרת לכם פעם, שהיה רופא שיניים אחד, טיפל באחד המטופלים שלו, ואז אומר למטופל שלו, תן כמה צעקות כאב רציניות. בא כאב! זה לדאוג שלא נראה. אז המטופל שואל, למה לצעוק? זה לא כזה כואב לי. אומר לו, הרופא שיניים פשוט בארבע, יש לי מנחה. ויש לי את חדר המתנה מלא, תן כמה צעקות שהתנדפו לי פה החבר'ה. עכשיו, יש כאלה שיברחו, יש כאלה שישארו, מי יישאר לפי דעתכם, מי יישאר? מי שבאמת כואב לו. אז בורא עולם ינסה אותנו לראות, לא כדי להבריח אותך, לא כדי לתת לך הרגשה, זה לא בשבילך, אלא לראות כמה באמת כואב לך. כמה אתה באמת אבל רוצה. אז ארבע קליפות, ארבע תחנות שנעבור את כולן, ננסה להסביר איזה קשור אלינו ואיך אפשר להשתנות. אז הקליפה הראשונה קוראים לזה רוח שערה. מה זה רוח שערה? רוח שערה, כמו שאתה אומר, אתה רוצה להתחזק, אתה אומר, אתה יודע מה בא לערב, זוז, אני בא, אני בא. ופתאום רוח שערה תופס לך בלבולי מוח, נפילות, פראב. אין לך חשק לכלום פתאום, אתה מבולבל לגמרי. מה עושים אתה כזה? אומר הפסוק,
אל תשמחי אויבתי לי, כי נפלתי קמתי. כאשר בחושך, השם אמר לי. אז ברמה הפשוטה, מסבירי את הפסוק הזה, אל תתלהבי, האויבת שלנו, כי נפלתי, תדעך, חכה אני אקום, בזל השם. אחרי כל חושך מגיע אור, 100%. אחרי כל חושך מגיע אור, כאשר בחושך, חכי, יש הזמן, השם אמר לי בסוף. כלל החיים שלנו, תדעך, אתה בתקופה לא טובה, חכה, אבל חכה. אחרי התקופה לא טובה, 100% לא תקופה טובה. נפלת? תתקום. זה ברמה פשוטה. כמו אדם הראשון, אדם הראשון כולם מכירים את הסיפור הזה, המדרש המביא שאדם הראשון חטא בערב שבת. ואז שקעה השמש. שקעה השמש, הוא היה בטוח, היא מראה. בוא נה, בגללי, הכדור הזה כאילו, השם הוריד השלטר. אז לפי דרגתו, בלילה הוא וחווה בחור, לחץ, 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 בבוקר, פתאום הוא יודע את שמש יוצא בגבול השני. איזה קטע. הבינו, אולי יש פה מהלך, יש פה מהלך. ואז אומר החפץ חיים, תגיד לי, ביום השני ששקע השמש, הוא התרגש או לא? למה לא? הוא הביא, יש פה מהלך, אחי, יש פה מהלך. זה ירידה עד זו חליה. אומר החפץ חיים, הרי גם לנו בחיים שלנו היה ירידות ועליות. וכל אחד מאיתנו היה שקיעות, לא אדומות. היה גם שקיעות, גם זריחות. אתה יודע איזה כלל, אחרי כל שקיעה תבואי תבוא זריחה. אבל למי אנחנו דומים, אומר חפץ חיים? לאדם הראשון, ביום הראשון או השני? אנחנו ביום השני, שכבר אנחנו יודעים את המהלך. אז כמו שאדם הראשון ביום השני לא יתרגש, הוא לא יתבלבל מה שנקרא, גם אתה תתבלבל. מה קרה? זה לך נפילה, מה קרה? אתה יודע שאחרי נפילה אתה תקום. היה לך תקופה לטובה בביזנס, חכה, בזל השם. באי ערב, באי בוקר. אז זה ברמה הפשוטה. ברמה היותר פנימית, אומרים חז"ל, מה זה קשב בחושך השם אור לי? זה לא רק שאחרי החושך בא אור, אלא בזכות החושך, האור יגיע. כי נפלתי דווקא בגלל הנפילה, קמתי. לא שזה אחרי זה, אלא בזכות. ואז המדרש מביא שם את יוסף משיטה. סיפור שכולם מכירים, יוסף משיטה היה בתקופת היוונים, הרומאים, יש מחלוקת בחז"ל, תקופת הסונאים, זה לשון המדרש. הם פחדו להיכנס לבית המקדש, חיפשו פרה אל תורן, ראו אחד שבא ונקירה מהדרך לגמרי חילוני גם הוא, בוא יוסף, יוסף! כנס פנימה, כנס כמה שאתה רוצה, נכנס יוצא למנורה. ואז אמרו את המנורה, שימו את הבצד, כנס עוד פעם, כך מה אתה רוצה. הוא נכנס פעם שנייה או לא? הוא אומר משפט, תמיד שנחקק בספרי ההיסטוריה, די לי שכעסתי את בוראי פעם אחת. תקשיב טוב, הבן אדם חילוני, הוא לא דתי, הוא ירד מהדרך, זה לא חילוני אפילו, הוא ירד מהדרך, הוא היה דתי ירד, מה קרה פתאום? מה קרה פתאום? אין לך כאילו דעה, מה? תגיד, כנס עוד פעם! לא, די לי שכעסתי את בוראי פעם, שמוצאים אותו להורג עם איסורים, איסורים! הוא הולך להגיד את זה, סליחה, טוב, אני נכנס, תרגעו. הרי כולנו, אתה יודע, יש כאלה שירים, אפילו במגרש כדורגל, מכניסים גול, פתאום היה קדוש ברוך הוא, כל הקהל, אתם רואים אלה דתיים פה, כולם אחים הגול פה. זה שמכניסים גול, רק רואה שחולפים גול, נשאר השיר או מתחלף? שופט, לא. מה רב השיר הראשון, מה בלה? מה רב השיר הראשון? הרי שבתך ומשנתך, מי שצריך להכניס גול, נכניס לך גול, מה? זה אותו שיר אמור להיות. אז זה לא חוכמה, תמיד להגיד לי, הקדוש ברוך הוא אומר לך שטוב לך, בוא נעור נסרים אותו, נסרים אתה! די לי שכעסתי את בוראי פעם אחת, גיבור ותורת, יפה! מה קרה? אלא נפלתי בגלל נפילה, הוא קורא אימא למה עשיתי, אימא למה עשיתי! מזה הוא קם, אתה מבין? במקום לשקוע בדיכאון, במקום להגיד זה לי תקנה, להפך! נפלתי, זה לא אחרי זה קמתי, בגלל הנפילה קמתי. ואני יודע שספר שם על אחד בשם אליעזר בן דורדיה. כל מי שחושב פה שיש לו יצר הרע, בלי להעלים אף אחד פה, לוקח אתכם בהליכה. אליעזר בן דורדיה, כבר מספר אותה לחדו מטרה, בן אדם הזה לא משאיר בחורה אחת שלא, אתה יודע, רוצה להתחתן איתה. סמן אותה, קלק, קלק. שמע על אחת סוף העולם השמאלה לוקחת 400 זוז, חסך, עבוד חסך.
שבר קופת חיסכון, טרק, שבע יבשות, טרק, עושה מסירות נפש, מגיע אליה, וואי! בא פה לעבירה, בא את היה כונפה הזאת, בלי בושות, יורד עליו, שחררת משהו, אומר כמו של האוויר שיצא ממני, אין תקנה, קם לך אין תקנה, מלחוץ. אם זה הייתי אני, מורית ענן, יא אחי, לא רוצה להגיד מה, יא זבל, כאילו מה, ככה פותחת את הפה, בוא נה, חכי חכי, שלח לך אנשים הבית, נפצח את המקום, תוסכלת, יורד תנה, לא אחי חפשי, לא, ממש לא, ההוא נתנה לו סתירה, סתירה אבל בגושו, הוא חזר, הלך, עשה תשובה, אבל מה זה תשובה? שם ראשו בן ברכיו, התחיל לבכות, שמיים וארץ, תעזרו לי, ארץ וימים, תעזרו לי, ערים וגבעות, אף אחד לא עוזר לו, ואז הוא עושה כזאת תשובה, שהוא מת מתוך תשובה. זה בת קול מן השמיים, רבי אליעזר בן דורדיא, מזומן! חי עולם הבא, אתה קולט מה זה? כי נפלתי דווקא בגלל שמי, הוא אומר, תראה לאן הגעתי, איכס, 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 איזה מגיל אני. לאן הגעתי? מה קורה לי? במקום להיכנס לדיכאון. צודקת, אני על הפנים, מה אני אעשה? זה אני, יש לי הצערה גדול, אני מכור נראה לי. שום דבר, שום דבר. תפס את עצמו דווקא מהנפילה, מהביוב. משם הוא צמח, תבין, יצא בת קול, רבי, רבי יהודה הנשיא בוכה. תבין, יש קונה עולם בשעה אחת, מה זה דבר הזה? אימא לה, איזה פחד. אז אל תדאג, יש מנפילות, אומר הרב פינקוס הצד. יש לך רוח שערה של בלבולי מוח, שהצרה מפיל אותך, אתה יודע, כל אחד בסחרחור כזו, אתה לא מאבד השתנות. אתה לא מאבד השתנות. תהיה חדור מטרה, צא מזה, צא מזה חמוד שלי. צא מזה, לא קרה כלום. סתכל קדימה, סתכל קדימה. לכן בסוכות, צא מדירת כבר. בשם מדירת הרי. תגיד לי שם מדירת הרי, מה זה צא מדירת כבר? ברור שאני צריך לתמד שוב. לא, צא מהכיבונות שלך, צא מהכיבונות שלך, מההתנהגות שלך, מהכיבונות המחשבתית שלך, שאין לך תקנה, שאתה אפס, שאת לא שווה שום דבר. צא, צא! ותבוא לדירת הרי. תבין שהכל הרי. הכל הרי בעולם הזה. גם הצלחה היא הרעית, אבל גם הצלחה היא הרעית. אתה חושב שזהו, אני יודע על עצמי, אני רוצה שאני אתחזק בעצמי, אבל אני אומר לך על עצמי, אני אגלו איתכם, אני מוכר בלילה, אני אומר. אני רוצה שאני אתחזק, אבל אני אומר לך על עצמי, יש לנו שאני גם אתמודד. אין אחד שמתמודד, מי שלא מתמודד שקרן, גם אני מתמודד. אבל כל פעם שאני מרגיש, דה, נראה לי תיחקתי אותה. נראה לי, הראתי מדל יצר רע. איך שאני מרגיש ככה, יצר הבא לי, בוא שנפק לי. עכשיו שאני לא פה, אה? בוא. גם ההצלחה היא זמנית, תדע לך. תמיד תהיה, קוראים לזה אנגלית on guard, בשמירה. כמו שלא ינוב לו אישה שומר ישראל, גם אתה צריך להתקמה בשמירה. אין מצב כזה, זהו, אין זהו. כל הזמן זה מלחמה, אל תאמין לעצמך עד יום מותך. אבל אל תתבלבל, זה כמו רוח שערה. אחרי רוח שערה אומר, פינקוס הצד, יש ענן גדול. ענן גדול, הכוונה היא, אתה נמצא באיזשהו, אוקיי, בסדר, אז אני חדור מטרה, הנה, אני לא נשבר, יופי, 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 נו, אבל מתי יהיה, מתי יהיה אור? מתי יהיה תקופה טובה? שום דבר, כמו ענן. כמו תקופה לא טובה. אני ציפה לכם פעם, הייתה איזה בחורה אחת נגשה לי באיזה סדנה שאני מעביר. אומרת לי הרב, תקשיב, אני מגיל אפס, יודעת ששניים זה מספר המזל שלי. לכן אני ידעתי, כבר מגיל אפס, שאני בגיל 22 יהיה נשואה עם שני ילדים. שניים ושניים, כאילו, בסדר. היא אומרת, הגיע גיל 21 ואני לא נשואה אפילו. אבל אני בדילי. גיל 22, ולא התחתנתי בכלל. בגיל 23, ו-24, ו-25, וכל החברות שכבר נשואות. גיל 26 אומרת לי, הלכתי לרשב"י, כדאי לו רבי שמעון לסמוך על שעות אותך. התפללתי, התפללתי, וכלום. גיל 27, כבר שלחתי חברות, אחת לקבר רחל, השנייה לעמוקה, והשלישית לכותל. אנחנו את המשולש, לא נראה ינתק. ו... לא התחתנתי. גיל 28, תרמתי לארגונים, אמרו לי עוד השנה.
יש לי בקבוקי יין יקב, אני יכול לפתוח כבר מכל ה... ושום דבר, אמרתי, שום דבר! בגיל 29 התחתנה ברוך השם. אמרתי, בחור פצצה, אין בחור טוב, אין בחור טוב. אבל מי גרם לסבל של 7 שנים? לפעמים, אתה יודע, סבלנות פירוש דבר לסמוך על הטיימינג של בורא עולם. אנחנו לא יודעים חשבונות שמיים. אבל אם אתה מרגיש ענן גדול, אל תתבלבל, חמוד שלי. אל תתבלבל. אני גם בקריאת ספר, אז חופרים אצלנו בכביש, עושים לנו כאילו, מרחילים את הכביש. אז הורידו חצי יער. עכשיו, שמורים את היער, היער הקפות. זה פקעות כאלה. עכשיו, אחד שובד שמה, מכיר אותי, הביא לי. עכשיו, אסור לקטוף הקפות, שישאר בינינו עכשיו, גם אני מחוק את זה אחרי זה מהנה. קקל! בואו, הייתי מספיק שיש לו משפט מצרות, שחרר אותי, נוציא לי תיקים כאלה, לא נצחות אליו. אני לא מחמיר במצוות כלל בארץ. מודה, מה? אז שחרר. בקיצר, אז... אם הייתי צדיק, צריך לשתות אותם ביד, חפש, עושה את זה, אני אביא לך לשתות אותם. אז שתקת בגינה שלי, מה קרה? זה יער, עכשיו, מתי הקפות צומחות, אתם יודעים? נגיד לכם באביב. מהדר, פחות הזה מתחיל. תארו לכם, הייתי רוצה שזה יהיה עכשיו. ואתי מתחיל להתפלל, בבקשה אלוקים, בבקשה. סיימתי 3 ספרי תהילים על הקפות האלה. הבאתי מים ממעיין הבעל שם טוב, דרך מקווה הארי ועד ל... לא יודע, הכותל שם, זה מים שנובעים שם גם הבאתי. שפכתי להם על... יאי, הצמח לי עכשיו או לא? שוב, תרמתי, תתרמו, כן, תרמתי לקבר זומבאבו גונדליו, בסדר? צדיק נסתר שתיים עוקים אפילו, גם הוא לא יודע, הוא צדיק אפילו. יצמחו לי הקפות או לא? למה לא? עשי הכל, הרב, איפה אלוקים פה בתמונה? איפה אלוקים? תראי לי, כמו שהוא רואה, רואה כפירה כבר. לא קשור. יש טיימינג לכל דבר, אבל יש זמן. לכן אם אתה בענן גדול, אל תתבלבל. כאילו, אני אספר לכם את הסיפור הזה עליי אולי, שמעתם אולי? אני נולדתי בחג סוכות. כן, זה המולד שלי, אתה יודע, זה היה פסד, די, עבר, שנה הבאה דברתי. אבל עד 7 ימים זה אפשר, מתנות מקבלים עד 7 ימים. ימי מילואים. בקיצור, אז חג סוכות, בחג עצמו נולדתי. בסדר? יפה. עכשיו, אשתי אמרה לי, בלי להעלים אותי, אתה נולדת בתאריך דפוק, סליחה שאני מתחיל. כי, לא, שוכחים אותי. יש לחץ של החג, ואהבת המיני, וסוכה, וקישוטים, ואוכל, וזה, ו... אוי, היה מולד של אבא. אוי, לא נורא. זה לא שם, שנה הבאה. בסדר, לא אכפת לי, אני לא... טיפוס עם מסיבות באמת. לא אכפת לי, מולד זה פרור, מה אכפת לי. אבל אתה יודע, בכל זאת, זה קצת מעליב. אני אבא פה. אה, אזכור קטן, משהו בתפילה, תוסיפו אותי משהו. בקיצור, עכשיו אני... אני לא רק אבא בית, אני גם הרב הבית, כי בכל זאת, אני אחראי על הקטע הדתי. אז ארבעת המינים זה עליי. אז מה שאני עושה, אני קונה ארבעת המינים בדרך שבוע לפני כן, בלי לחץ. אני קונה את הכל לפני כן, לי וכל הבנים. יופי, נהדר. מה ידברו? אני ידברו. בואו. זה לא שם, זה דבר, מי קונה דרך ידברו, זה דבר גדול, מה זה... זה עוד שם. זה דבר ברב זמיר, לא יודע. קיצר, אנחנו קונים של אבי יוקר, אבל של המקצוענים. אז לא שיחזו לי כך את זה, תבין. קיצר, אז אני בוחר אחד אחד, אני משקיע, משקיע ויהיה בכסף. יופי. עכשיו, הבעיה שבאתרוגים יש איזה סוג אתרוג? יש, אני אשכנזי, אבל יש אשכנזי כזה, אשכנזי כזה. ויש תימני ויש מרוקאי, אז אני ביתר ביטחון קונה של ספרים מכל הסוגים בלי נדר. באמת, יש לי מרוקאי, תימני, לוקח לי לנענע את הלולד חצי שעה, באמת. כאילו, אני מפחתי לקטף פה, לא רואה דענועים. עכשיו, מתי אני קונה את הספרים שישר בינינו? ביום האחרון. זאת אומרת, ערב חג. למה? כי אם עכשיו נגיד, שבוע לפני החג אתרוג שווה 300 שקל, נגיד, ערב החג זה 100 שקל. שעתיים לפני החג, 50 שקל. שעה לפני החג, 13 שקלים. זה ככה זה עובד. עכשיו, אני גר מול שוק ארבעת המינים. כלומר, טס בבית, אני רואה מדד המחירים. עכשיו, אני לא יכול לקנות בשוק. למה לא יכול לקנות בשוק? מי מוכר שם? כל השבאבניקים בשכונה. עכשיו, מכירים אותי. תכף אני יכול לקנות ברגע האחרון. הנה רב פנגר. תקשיבו, ברגע האחרון. איזה קמצים! אחרי, אני לא יודע שזה סטרם. חבר'ה, תעבור, זה סטרם.
שפכתי יום בכסף, כאילו, לא, לא, תרגעו. עכשיו, אני לא רואה שאצפר עם חבר'ה אצפר, זה בלגן שזה, אז יש לך את הבנים שלי, שמרתי לדין לעולם. שמרתי לדין לעולם, שמיעו את הורים. בקיצור, זה שירת את הבנים, לך לדבי את הורים לאבא. לפני כמה שנים זה היה, אני אומר, טוב, חבר'ה, אתם בצורה, נביא את הורים. אמרו לי, לא. אמרתי, מה? אמרו לי, לא. טוב, הייתי בהלם, אני מודה, הייתי בהלם. כאילו, מה הלם, לא יודעתי מה להגיד, כאילו. אמרו לי, לא. כאילו, אני אבא פה. אמרו לי, תנה לו רגע, אין אוכל, תראה אין אוכל, חפשו, לכו, תעבדו קצת. סתם, אבל אני אבא טוב, אני אבא טוב, אני אבא רך כזה, סייב, בני ועבר, לא, לא חייב, יש לי מלא, לא צריך, זה סתם, אתה יודע, בקטע. ויתרתי להם, הבא שוויתרתי פה בשכל, לא בלב, פה. 12 בצהריים אצלנו בעיר, זה הזמן שהפקח של העירייה מפנה את דוכנים. זה עת רצון, תקשיב טוב פעם בשנה. אתה לא מבין את זה, זה תורגים עפים באוויר שם. עכשיו, אני חוזר מהמקווה 12 בצהריים, אני רואה את הפקח מפנה את הדוכנים. אני רואה את האתרוגים. אתרוג בשקט! ברמה הזאת, כאילו, אמא! אני מביא אותם באוזניים, אבל מה אני מביא אותם עכשיו? קצתי ריצה, הביתה ריצה. ואז נכנס לבית, אז תהיה תמונה. תהיה תמונה! ומינו את הדלפן! תחול את הדלפן! עכשיו, אין לי צפצפה, אין לנו פעמון, שלא יחפרו לנו כל הקטחנים האלה, אתה יודע? זה העירו אותנו עכשיו. אז אין פעמון, אני דופק. והאיזה שפרד נשברה. נו! נו! שאמרת, אולי לא שומעים אותי, אולי לא שומעים אותי. בית גדול. אבל אני שומע דיבורים אחרי הדלת. אני שומע דיבורים אחרי הדלת. וואו, אם הם פותחים את הדלת, אני מדביק אותם. חיפוי קיר, אני עושה אותם אחד אחד, לא מכיר אותם ממטר, לא סופר אותם. ככה דומי לי אשתי, לא יודע. בקיצור, נו, נו! פתאום פתחו את הדלת. ואני נכנסתי לחנך אותם. איך שנכנסתי כולם, מזל טוב שתזכה לשנה הבאה. עשו לי סדר הפתעה. אני אגיד, יואו, זה חמודים, אבל אתה בואי, כאילו. עכשיו, תארו לכם תאורטית, תאורטית, תארו לכם שהייתי מגיע בריצה הביתה הבאה, פתק על הדלת. אבא יקר, לא הלכנו לקנות לך את רוגים השנה כי החלטנו לעשות לך הפתעה. אז נסענו במיוחד בבני ברק, כל הבנים, לקנות לך מתנה שאתה אוהב. והגענו עכשיו, לפני שתי דקות, אז אנחנו נעלנו את הדלת, אנחנו נפחים לך את הבלונים עכשיו. אז אל תנסה להיכנס, לא נפתח. חכה שנייה, נסיים את הבלונים ונפתח לך. באהבה הילדים. תראה לך כזה פתק, מה זה הייתי מתרגש כאילו זה חמוד? אבל לא היה כזה פתק. חבר'ה, בחיים אין כזה פתק, אל תצטרפו גם, זה לא... אבל תכניס לך לראש שכל עקבה לטובה. אנחנו לא מבינים חשבונות שמיים, באמת אני אומר לכם, אנחנו לא מבינים למה, איך, כמה, לא מבינים שום דבר. אז אם אתה בענן גדול כזה, חכה, הוא יתפוגג, אתה תראה, הוא יתפוגג. אין ענה שנשאר לכל החיים, אין דבר כזה. ובסופו של דבר נראה שהכל, הכל לטובה. הכל, הכל לטובה. ולכן הקליפה השלישית זה רוח שערה. סליחה, אש מתלקחת. רוח שערה זה הראשונה, ענן גדול זה השנייה, ואש מתלקחת. אש מתלקחת, אוקיי, סבלנות, אני עם סבלנות, בסדר? סבלנות, אין בעיה. הבעיה שיש לי יצרה, אוכל לי טרס. שגע אותי. תעבוד, עניינים, אתה לא, די, זה סבלנות, סבלנות, אני לא, אין לי סבלנות. יצא משגע, מה אתה עושה אז? מה אתה עושה? זה למה, הייתי בשיקגו, לפני שנתיים, בדיוק אחרי הקורונה. טסנו לאלול, והיה בחור, בחור צעיר, שהחליט שהוא רוצה להתחזק, אז הוא בא לרב שלו שם, רבידה פרייליך, ואמר לו שהוא רוצה להתחזק. שיתן לו קבלה, קבלה לימים נוראים. הרב חשב, אמר לו, אתה יודע מה? תקבל עצמך כשרות. עכשיו, אנחנו פה בארץ, ברוך השם, עכשיו זכות גדולה לגור פה בארץ ישראל, באמת לכם. שתי מצוות בלבד, אנחנו נכנסים כל הגוף אליהם. מצווה אחת זה יישוב ארץ ישראל, אתה גר בארץ ישראל, אתה עם כל הגוף המצווה. וסוכה, אין לך עוד מצווה אחת אפילו, שאת, לא, מקווה צריך עוד נעליים, לא עוד בגדים. פה נכנסים הכל, איך שאתה, אם אתה, זה חלק מהגוף, זה לא כל הגוף.
כל הגוף עושה מצווה כביכול. מקמר, אקזמו באצבעות שלך, עד הכינים בשר שלך. כולך. בקיצור, אז הוא, אז פה בארץ ישראל, כמעט כל מקום שלך קשרו, תבין, ברוך השם, נכנס לסופר, אתה לא, ברוך השם, אנחנו מפקידים, אתה יודע, קשרו גבוהה יותר, אבל תכלס, בגדול, בחול זה לא ככה. בחול, אם אתה לא גר ליד קהילה יהודית, זה ניסיון מטורפים. אין לך מה בסופר בכלל קשר, אתה צריך לנסוע קילומטרים לפעמים, זה לא הרבה יותר כסף. ואז, הוא אומר שהוא, אהרון, קבל את זה קשרות. אתה מתן את הלב של הבן אדם, קבל קשרות. הוא אומר, בצד השם הרב, מי מחר? אהרון, לא מחר, היום. אפשר לא יודע מה יהיה מחר, מי ממש תחיה מחר שלא, אתה יודע, מי ממש תחיה. היום הוא לא תשמעו, הוא אומר, בצד השם הרב, אני... יהיה בסדר, מי מחר? טוב, הרב לא התווכח איתו, לא הבנו מה הקטע. אבל למחרת התברר. מה התברר? הבחור שלנו, יש לו ניסיון אחד עיקרי בחיים שלו. כל אופן מניסיונות שלו אומר, הניסיון שלי אומר, זה אוכל, ולא סתם אוכל. אני חולה על נקניקיות. ויש להם בשיקגו דבר שקרה סופר הוט דוג. מה זה סופר הוט דוג? זה נקניקייה, אבל לא סתם נקניקייה. זה נקניקייה מארץ נקניקיות. הוא אומר, הרב, אני גדלתי על זה, אני גדלתי על זה, תמיד, זה לא סתם עוד אוכל, זה כאילו, תמיד שאנחנו רוצים לשפר אותנו, הייתם מבינים טובים, סופר הוט דוג, ככה זה תמיד, תמיד, עכשיו להיפרד מזה, זה כמו להיפרד, כאילו, מה, אוקיי? אז הוא החליט לעשות סעודת פרידה, סיבת רווקים כזה. נפרדים, מה? לכן הוא אמר מחר, לבש בגדי שבת, תקשיב טוב, אבל למה זה חדור מטרה? לבש בגדי שבת, בא לסניף המרכזי, הזמין סופר דאבל של האמא של הנקניקייה, משהו כפול, שתי נקניקיות, עם כל חרדה, עם כל ה... לחמניה גדולה חמה, שמה פי ככה, לשם יחוד חוץ שלו יחוש. פעם אחרונה, לא יברך או לא ברך, אבל התחיל לאכול, לאט, הוא נוגע, הוא אומר, אני יודע, זה נקניקייה האחרונה בחיי, תקשיב, אני לא, אתה יכול, אל תצחוק עליהם, אתם לא יכולים להגיד את זה, אני כאילו, לא, אין עולם, אין עולם. עכשיו, הוא לא שם לב, שאדם מבוגר מסתכל עליו מהצד, מה נסגר איתו? עכשיו, הוא שקוע, לא, ואז הבן אדם מבוגר קם עליו בשלב מסוים, אבל לא יכול די, חלס, זה לא... הוא אומר, גנאי, איזושהי קוושן, אני יכול לשאול את השאלה. והוא כאילו מסתכל על... תעזור אותי, אני אוכל הרזקים. הוא אומר, אדם מבוגר, אני בחיים, בחיים לא ראיתי בן אדם. כך אוכל את נקיון. מה קרה לך, כאילו? עכשיו, מה יגיד לו, קשה, לא קשה, סעודה האחרונה, מה יגיד לו עכשיו? הוא אמר, לא. תקשיב, המצב הכלכלי בבית, זה מאוד. לא פשוט, אוקיי, אני אקיע את זה, מאוד יקח. זאת אומרת, הגיעה האחרונה בחיי היום, אוקיי? חפי זה, זהו. עכשיו, הוא גם מחייך אליו. הוא אומר לו, this is your lucky day. זה יום המזל שלך. אני הבעלים של רשת סופר הוט דוג בשיקגו. אני מחתן לך גולדן קופון. קופון זהב, נקניקיות חינם, לכל ימי חייך עד זיבולה בטרייטה. הבחור, כאילו למה, למה? כאילו מה, אפשר חודש לפני? כאילו מה? מה אתה עושה עכשיו? מה אתה עושה עכשיו? הוא בא לרף עם הקופון הזה, אבל הרב, תגיד לי, כמה קשה הקדוש ברוך הוא לעשות לי את זה? למה? לא! אני לא בשבילי, אתה יודע, אני חושב את זה, כאילו, אני הולך לקבר עם זה, עם זה אני הולך לקבר, אתה מבין? אמר לו הרב, תדע לך, תראה, עם ישראל עד היום, עד היום, מזכירים כל בוקר עקדת יצחק, תקיעת שופר, עקדת יצחק,
כולה ניסיון אחד. לא תגיד לי עכשיו שבוע ניסיון, חודש, שנה, ניסיון אחד, אחד. אחד אבל קשה. אחד עם בשר. והניסיון הזה זה כמו זריעת זרע, שאחרי זה, אם לא יעקרו את העץ הזה, ניני נינים שיכולו ליהנות מהפירות האלה. אז אברהם אבינו עשה מעשה אחד, אבל קשה בטירוף, מה שנקרא, אבל בזכות הקושי הזה, הוא מזכה זרעו וזרע זרעו עד עולם, עד עולם. אתה את הקופון הזה באמת ייקח לקרר, באמת ייקח לקרר. כי אם אתה תעמוד בניסיון הזה, מי יודע, מי יודע, לאן זה יכול להיות. אנחנו לא יודעים חשבונות שמיים, אני שמעתי את זה, יש חזן בשם צודיק גרינוולד. הייתי לו באחד המלונות, צודיק גרינוולד, הוא חזן בפרנקפורט שבגרמניה. עכשיו כל שנה הוא חושב בהם נוראים, תעשה שמה, תעשה לו חזר עכשיו. הוא אומר, תבינו שזה סגירת מעגל שלו, כי הוא בן שניצולי שואה, ואתה יודע, ופתאום הוא חזן בפרנקפורט. הוא אומר, שנה אחת אני מסיים את יום כיפור, עכשיו תבינו, חזן ביום כיפור, זה מה זה קשה, בלי לשתות, אבל אני כבר התחלתי לשתות פה, כאילו, יום שלם, עם תפילות, עם... עכשיו, בדרך כלל הוא לא שומע את הצום בבית כנסת, הוא לא למלון, תן לי לאכול בשקט. הוא אומר, סיימתי את התפילה אחרי, עכשיו, מה זה, כולל ערבית, כולל הכל, הגרון שלי, אני מת, מת, מת לשתות, לאכול משהו. זהו, מסיים כל התפילה, כולם הולכים לבית כנסת, אמרו לו תודה רבה, הגבאי נועל את הבית כנסת, הוא יוצא יחד עם הגבאי, הגבאי הולך שמאלה, ואז מגיע יהודי. יהודי מבוגר, בסביבות 65 כזה, 70. הוא בא לחזן, צודי כזה, ואומר לו, למה אתם סוגרים? מה, אין תפילה היום? אין כל נדרי? ואז הוא קולה, וואלה, יהודי איזה התבלבל. התבלבל ביום. שאנחנו לא מבינים את הדברים האלה, תדע לך, אנחנו פה בארץ, ברוך השם, זה אווירה, אתה יודע, גם חילוני זה שזה יום כיפור לך. וחול, יום כיפור זה יום לימודים רגיל. זה יום לימודים רגיל. בגרמניה זה יום לימודים רגיל. כאילו, אין... אם אתה לא בקהילה יהודית, אמר לו, מה, אין תפילה, אמר לו? ואז הוא אומר לו, הוא לא יודע להגיד לו, אתה מבין? ואז הוא אומר לו, יהודי, אבא שלי אמר לי, אנחנו לא דתי, לא היינו דתיים אף פעם, אבל אבא שלי אמר לי, כל נדרי, זה יהדות. אם אתה לא הולך לכל נדרי, אתה לא יהודי. אני כל שנה בא לי פה. מה קרה? מה קרה? למה אין תפילה היום? עכשיו לא ראינו אחי, פספת הטמבל. לך. תבוא שנה הבאה, אין מה לעשות. ראה אותו מצטער, אתה מבין? ראה אותו? אז הוא אומר, רואה שלא בעניין, הוא אומר, תקשיב, אני החזן. ואומנם זה היה אתמול, אבל יש השלמה. יש מצב כזה שעושים עוד פעם. בוא איתי. הוא פתח לו את הבית כנסת. הכניס אותו, נתן לו מחזור, אתה יודע, אחרי יום שלם הוא אומר לי, תכן אני גמור, מוציא את הטלית, עוד פעם, והתחלתי כל נדרי, כמו שבחיים, בחיים לא עשיתי, והוא בוכה לו שעבור, עוד פעם, כל הכל נדרי, סיימו את התפילה, הוא מחבק אותו, הם יוצאים חזרה, למחרת, מה קרה? שום דבר לא קרה. הוא נפל, הוא נפל, הוא נפל, הוא נפל. לא, שכח מזה, אחי. מה נראה? זה פשוט, רק כמו, אחרי זה הוא פדש אותו, הוא אומר, אתה זוכר? אני אומר, אני אשכח אותך, תחנת לי את הנשמה. אבל תדע לך, לא כל ניסיון, אתה עכשיו תראה, כי זה אמן, יופי. זה הניסיון, אבא לי, זה הניסיון. אתה זורע זרעים, והזורעים בדמעה, חכה, ברינה יקצור. אז אם אתה עכשיו, אמרנו, עם אש מתלקחת של תאוות, של שטויות, הקדוש הוא ממש מעריך, ממש מעריך, אתה יודע, שמעתי את זה מיהודים, זה בוגר, באמת בוגר. הוא אמר שהוא היה בירושלים, הוא היה גיל 80 כבר, הוא אמר שהוא היה בירושלים, היה תקופת הצנע, כמעט לא היה אוכל. והרב בתלמוד תורה, היה, בגלל שהוא רצה שהילדים יהיו מאושרים, הוא היה, הוא ואשתו, עושים קמח עם קצת שוקולד, וביום שישי הוא היה מחלק לילדים עוגיות. וזה היה בשביל הילדים כאילו משהו מטורף. כאילו, הוא אומר, הוא בתור ילד, קיבל את העוגיה והוחליט שהוא שומר את זה לאבא שלו. הוא ישמח את אבא שלו, אבא שלו עובד קשה,
ואין להם כל שקט סבת, הוא ישמור את ההוגיה לאבא שלו. עכשיו, הרב חיפלק את ההוגיות בבוקר, ובעשר יש לנו הפסקה, וכולם חרסמו את ההוגיות. עכשיו, הוא מההוגיה כאילו, מוציא אותה, מסתכל לאבא או לא לאבא. מריח אותה. כמו נת נקייה, אתה עושה את זה, זה משהו אחר, 80 שנה קודם. הוא בא בגלגול להם, ואתה כן, אתה נת נקייה. אז כאילו, לאבא או לאבא, מה זה החליט? הוא רואה את כל הילדים שלו, כל הילדים אוכלים, כל הילדים אוכלים! והוא אומר, אני לוקח ביט קטן. הוא לקח מספר, דדה לאבא, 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 חלה, חלה. עכשיו הוא הגיע הביתה עם האוגיה עם ביס, זה שיניים. עכשיו הוא התלבט, לתת זה לאבא או לא. לאבא התעצבן עליי, אם אתה עושה עם הפלימה שיניים שלך, חצוף. התלבט, לתת לאבא או לא? התלבט, התלבט, התלבט! והוא נתן לאבא. הוא אומר, אבא, אני קיבלתי את האוגיה, בשבוע שמרתי את זה לך. עכשיו, הוא לא יודע איך אבא יגיף. כי הוא לא יחס עליו, אתה עושה צחוק. שבוע אתה יביא נורמלי, אתה נתן ביס משך. לא אוכל עם פלפה, הוא מגיע עם השיניים שלך. אבא שלו לקח את האוגיה, הסתכל עליו, ומה זה התרגש? אמר לו, אין לך מושג כמה אני מעריך. ואני מעריך פי מיליון עם השיניים שלך. אתה יודע למה? כי עכשיו זה מראה לי כמה אתה רצית את זה. זה לא חוכמה לתת לאבא משהו, אני לא אוהב גם ככה ששוקולדים... אבל אני הבנתי כמה זה היה לך קשה. תקשיבו טוב מה שאני אומר לכם. כל אחד מאיתנו רוצה, תראה לי, הקדוש ברוך הוא אמר, זה לא, זה לא. וקשה לך. אם אתה נותן ביס. אז אתה אומר, אולי הקדוש ברוך הוא יכעס עליי עכשיו. כאילו, נהי, נפלת, נפלת. דווקא בגלל הנפילות שלך, הקדוש ברוך הוא שמח עוד יותר. כי זה מראה כמה היה לך קשה. וכמה למרות שקשה אתה מנסה להתגבר, אתה מבין? אתה מבין איזה יופי? אז פי מיליון הקדוש ברוך הוא, כמה אנשים כמוך יש לקדוש ברוך הוא שמנסים לך להתגבר בכלל, על מה אנחנו מדברים בעולם שלנו, עולם של שטויות, עולם שהכל פרוץ, הכל, אנחנו משתדלים, בסדר, יש לך נפילות, יש לך נפילות, אבל דווקא בגלל הנפילות זה מראה לקדוש ברוך הוא כמה אתה, קשה לך! אבל בכל זאת אתה מתגבר משאיר לאבא. אז שיש איזשהו אש מתלקחת, אל תתבלבל אבא לב. אל תתבלבל, תשמור על עצמך, כמה שאפשר לשמור על עצמך. אחרי הדבר האחרון זה, ונוגה לא סביב. אומר הרפים, מה זה נוגה לא סביב? נוגה לא סביב זה כוונה היא, מגיע או לא מגיע? כאילו אני מרגיש שאני שם, פתאום אני אומר שלא, מגיע. הוא אומר, יש שני חגים. שני תדבב תדבב. שים לב טוב. פסח וסוכות. חגים אפילו גזירה שם אפילו. אבל בפסח יש מלא חומרות. חג שכולו חומרה אחת גדולה. כולו כאילו חמץ, עשו במשהו, הכל כאילו מתח כזה, מחפשים אותו עם נרות, לא, איפה? לא נכנס, עם הנוצות. שורפים אותך איזה, אגרסיביות כזאת. סוכות זה חג של אבולה צפים. מה זאת אומרת? לא, מה זה סוכה? סוכה, תעבוד אותה, אתה דופן אחר דופן, אתה מפרה עוד דופן. כך, שכה מה שכן, תורג לו את ההצסים למעלה, זה, הנה סוכה. ויש כאן כל קומבינות כאלה, דופן עקומה. מה זה דופן עקומה? יש לך איזה גג כזה, אתה לא שזה שני מטר, שני מטר, שכך פסול, שכך פסול, ארבע טפחים, תשאיר אותו, לבוד, שים שלושה חוטים, אכן, עובר באמצע. לא, יש פה דופן, אתה לא, זה דופן, קומבינות כאלה שלך. מה, גוד אחי, גוד נחי, כאילו אתה מעלה, מורי, כאילו, מה זה דברים האלה, כאילו, חוף, חוף. למה, מה זה, מה זה? אין לנו, דברים חזר, תקשיב טוב. חג פסח, הקדוש ברוך הוא בא אלינו. הוא אומר ברור לה, אם אני בא אליך, אז אנחנו משתדלים שאת בא איתי הכי פיקס שבעולם. הכי נקי, הכי מצוחצח, בלי שום דבר, מוצאים כלים הכי יפים, אנחנו יושבים כמו איזה אפנדים כאלה. הקדוש ברוך הוא בא להתארח אצלנו, אני אתן לו להרגיש מלך מה שנקרא. בסוכות, אנחנו באים לקדוש ברוך הוא. הסוכה נקראת צילה דהנותה. אומר ברור עולם, תקשיב טוב. שאני מזמין אותך אליי, בוא איך שאתה. איך שאתה. עם כל המג'ייף שלך, בוא, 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 בוא. לא אכפת לי, העיקר תבוא. העיקר תבוא. ולכן יש כל מיני הקלות, כל מיני קולות, רק תבוא, חמוד שלי, רק תבוא מהבורא עולם. אל תזלזל בעצמך, לכן אנחנו ניקח ארבע אמינים. בפסח יש ארבע בנים. כי ניתן ארבע כוסות. עכשיו, אם מישהו שותה את כל הכוסות בבת אחת, לא יודע את זה חובה.
צריך כל אחד בפני עצמו, נפרד, כל בן בפני עצמו. בסוכות בדיוק ההפך, ביחד. ככה כל ארבעת המינים, ביחד. וארבעת המינים יש לך אתרוג שווה 1,000 שקל מצדי, 1,000 שקל אתרוג! אבל אם יש לך ערבה אחת, לא שתיים, אחת פסולה, כל הסט הזה לא שווה כלום. מה זה ערבה? 5 שקל? 2 5 שקל, ביחד. נו, יש להם 2 שקל, אני... אלוקי אומר, תבין טוב, א', אני רוצה את כולכם ביחד, וזה דבר מדהים, וכולם מכירים את המשלים האלה שעם ישראל, יש כאלה, יש כאלה, יש כאלה, יש כאלה, רואים שגם מישהו ערבה, בלעדות אתה לא יכול. אתה לא יכול, חמוד שלי. התפילה שלך לא שווה שום דבר, ארבעת המינים שלך לא שווה שום דבר, אנחנו צריכים אותם. הם חלק מאיתנו. לא, אני הולך רק מהאתרוגים, ממש לא קשור, חס ושלום. וגם בך יש ארבעת המינים, גם לך יש חלק של ערבה וחלק של אתרוג. יש לך תקופות בחיים שחלק אתה אתרוג וחלק אתה ערבה. כל אחד ואחד מאיתנו, אז חכה, חמוד שלי. ונוגה לא סביב, פירוש דבר, אתה צריך לחכות שכל הסיפור הזה ייסגר. יש ישיבה נקראת אור אלחונון. על שם הרב אלחנן וסרמן, זכר צדיק וקדוש לברכה, השם ינקום דמו, נהרג בשואה. היה לו כבר סרטיפיקטים להינצל, אבל הוא החליט להישאר עם התלמידים שלו. יש לו בן אחד, הרב שמחה וסרמן, זיכרונו לברכה, הוא נפטר ללא ילדים. הוא היה נשוי לאשתו פייגי עליה שלום. הם היו זוג מאוד מיוחד, שנים רצו ילדים. שמעו אותה אומרת שהיא מאחלת לשני לחיות עד 120, עד ימות משיח. אבל אם מישהו צריך למות ראשון, אמרה, אני מעדיפה שזה תהיה אני, כי אני לא מסוגלת להיות יום אחד בלי רב שמחה שלי. שמעת? אני רצון. לא יכול להיות לך בלעדיך. אולי יום אחד איתך, אני לא יכולה יום אחד בלי רב שמחה, אז עדיף שאני אלך לפניו, היא אמרה. ואז, כשמזדקנו כבר, היא החליפה את הבקשה. ושמעו אותה אומרת שא' מאחל לשני עד 120, עד מות משיח, אבל אם מישהו צריך למות ראשון, היא מאחלת שזה יהיה הוא. למה אמרה? כי אני היחידה בעולם שיכולה לשבת על השבעה. אני היחידה שיכולה לחלוק לו כבוד אחרון, כי אין לו ילדים, אין לו כלום. אז אני היחידה במשפחה שלו, אני היחידה. אז עדיף שהוא ימות ראשון ואני אחלוק לו כבוד אחרון, וכך היה. הוא נפטר בבית חשבן, ישבה עליו שבעה, שבוע לאחר כן נפטרה. אז היה לו חברותה. הם הוא היה אגב בארצות הברית בהתחלה, הוא ניסה להקים את ישיבת אור אלחונון בלוס אנג'לס, הוא עבר כזה לארץ פה. הוא היה גר בירושלים, הוא היה שכן של הרב שלמה לורנס. הרב שלמה לורנס הוא היה חבר כנסת מטעם אגודת ישראל, והם למדו חברותה. כשהרב שמחה וסרמן נפטר בבית חשוון, הרב שלמה לורנס ביקש מהמשפחה שלו, תקנו לי חלקת קבר לידו. אמרו לו, אבל למה? הוא קבור בהר מנוחות. המשפחה שלהם של לורנס הייתה קבורה בהר הזיתים. בוא נקרא, שם עדיף. אמר לו, קבר שמי יעלה לקבר, הילדים, הנכדים, לא אין. אז שיקברו אותי לידיו, לידו, ואז שהילדים שלי יעלו לקבר שלי, הם יודעים שבאתי חברות איתו, אז יעשו משהו משפטו. וכך היה, קנו קבר לידו, ושימו לפתוק. הרב שמחה וסרמן, זה חצת גדול של ברכה, נפטר בבית חשבן, 17 שנה אחרי זה, נפטר הרב שלמה לורנס. באיזה תאריך? לא. תסיקו לי לחשוב שזה תמיד א' חשבן, ראש חודש חשבן, אבל בראש חודש לא עולים לקבר. אז מתי עולים? יום אחרי לבית חשבן. אז כל שנה הילדים שלו, הצאצאים שלו עולים ועושים לשניהם יום אזכרה. תראה איך בורא עולם מסדר את הדברים 17 שנה אחרי זה. אנחנו לא יודעים חשבונות שמיים, אני אומר לכם. אף אחד אתם לא יודע. אני הייתי בשבת לפני ראש שלה, הייתי בשבת עם משפחות חטופים ועם נובה. עשו לנו שבת, שבת ביחד. בדרך כלל עושים שבתות נטו לנובה, לכן לנטו של נובה, ונטו משפחות חטופים. השבת לפני ראש שלה עשו להם ביחד, כדי שהנובאים ישמרו שבת לטובת החטופים. והם שמרו, עכשיו תקשיב, זה ממש קשה, לכן הם לא שמרו שבת. והם שמרו שבת כאילו אין טלפונים מכלום. שזה אותה שבת שהורידו את נסראללה.
עכשיו היינו במלון רמדה בירושלים, יש שם אחד ג'אבר, ג'אבר הוא אחרי המטבח שנים, אני מכיר אותו כמעט שם שהיה קטן, אז כן, מכיר אותו שנים, אז הוא הגיע אלינו בסעודת שבת, הערבי, הוא היה ערבי, בירושלים רמדה, כן, ירושלים, הוא בא בבית הסעודה, הוא אומר, חבר'ה, הפציצו, וואלה, הבונקר של נסראללה, מה אתה מבסוט, כאילו, סתם, אבל, נגיד שהוא חלק ברעיון, אתה מבסוט, עכשיו תבין איזה ניסיון זה, למה כל אחר מנובה, מה באמת, שנייה, רוצים לסגל לבן! וגם לך לדע מה יהיה עכשיו, אולי המשפחות שלהם, זה אף לא נסתכל ניסיון, אבל לא הסתכלו. עכשיו לא יודעים הרגו אותו לא בהתחלה, ואז בבוקר הוא הגיע המודיעין שדה, והוא הגיע, חבר'ה, הוא לא עומד! שאני לא פתחו עובד אלינו, היינו לכם, נסרה, לא יכול להיות, אחי, באמת גדלנו עליו, לא יכול להיות, לא, בלי מעשו שלו, כאילו, זה סך, זה סך, לא, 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 זה לא, הוא נחתן בבדיים. אבל ראית איך שהנובה סמכו, זאת אומרת שהם באמת לא בדקו, הם באמת לא בדקו. קיצר, זה השבת מאוד מיוחד, באמת, המשפחות של חטופים גם, השם יחזיר את כולם, בעזרת השם, כמה שאפשר, מהר, בריא, ומנש, וגוף. זה שם איזה ניסיונות. אתה שם, שלי, אמא של עומר, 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 שם טוב, עומר שם. אז היא אמרה שיש לעומר, יש לי משפט אחד, שחטופים אחרים שמעו אותו, שהוא אומר לעצמו, עוד קצת, עוד טיפה. עוד קצת, עוד טיפה. והיא רוצה שיחזור. קיצור, אז היה שם שני נובעים. אתה תבין, חבר'ה זרוקים, תימדו. אחד ויחף, יחף. מלון רמדה, יחד! גזורים, תשעות, נשמות, איזה חיסון. אז הוא מספר, כל כך, ההרצאה שלי, כאילו, ואחרי זה יש ציפורים אישיים. כל ניצול מנובה זה נס. הוא נס מעלך. הוא מספר כאן ניסים את הרובים. כאילו, וואו! היה שם בשניים, שניים שער ארוך עד לפה. שער ארוך, אחד בת ים, השני גן שמואל, זה קיבוצניק. שני עולמות. הם שכבו ביחד באותה תעלה. זאת אומרת, הם ברחו, ברחו, קפצו לתעלה. עכשיו, על התעלה, קפצו עוד אנשים. בסדר? בלגן. עכשיו, הוא בתיה מתחיל, שמע ישראל, שמע ישראל. הוא לא בתיה, אבל שמע ישראל, שמע ישראל, הוא בא שמע ישראל. אז הוא אומר לגן שמואל, תגיד שמע ישראל. הרוח קיבוצית לא אומר. פריטיק לא אומר. הוא אומר, כאילו, והוא אומר, שמע ישראל, שמע ישראל, שמע ישראל. עכשיו, דברים, נכניס לשמוע יריות, בלגן. הוא אומר, לא, אבל לא אומר לך כבר. בשלב מסוים, עכשיו כל הסיפור הזה מספר אותו הגן שמואל, הקיבוץ מספר את זה. קיצר, הוא מספר בשלב מסוים שום יריות מקרבות. ואני מתלבט אם להגיד איך הוא נגיד, אבל אני לא, אני לא, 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 לא בקטע. ואז הם התחילו יריות עלינו. אני שומע אנשים נהרגים מעליי, בום, בום, תמיד זמני הסרט לא טוב. והוא אומר, נגיד! והוא כאילו, אני לא! אם שמעת לי לא אומר, כדור בכתף הוא חטף. הוא יראה את היד שלו, היד שלו יותר בסדר מה, אבל היד לא יכולה להזיז אותה. עכשיו היא כבר יותר טובה מה, אני כבר יכול להזיז? ואז אמרתי שאין ברירה. אמרתי פעם ראשונה בחיים שלי, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד! והמחבל הסתובב והלך. ואין לי הסבר, אמר. אין לי הסבר, הייתי אמור את הבעיה, אמרו לו את הבאים בתור, אין, לא יכול להיות, הוא התחיל לתקור. הוא אמר הגומל, שנה אחרי, שמריג. מה התרגשות, חמוד, תמיד איזה נשמות, איזה נשמות, באמת לך עם ישראל, באמת קודש קודשים. אז אם אתה מרגיש שאתה בתקופה קצת של, ונוגה לא סביב, תמיד, רצו ושור כזה, הנה אני מצליח ולא מצליח, מצליח ולא מצליח. אז תזכור, כדי להגיע ליעד, יש לך ארבע קליפות, ארבע קליפות. יש לך רוח שערה, שזה ברגן שלם, אבל אתה תדע, גם איך דווקא מתוך החושך, לא רק ניכר האור, יצמח האור, אבל זה סבלנות, יש ענן גדול, ויש אש מתלקחת שתעבור אותה ותזכור, אתה מתגבר אפילו פעם אחת, אבל פעם אחת, פעם אחת, אתה משאיר חותם לדורי דורות, לא אכפת לי כמה נפלת אפילו לפני כן, זה לא מעניין אותי בכלל, פעם אחת אני מתגבר, פעם אחת אני מתגבר, ואז הוא נוגע לו סביב, אנחנו בבית של הקדוש ברוך הוא, הקדוש הוא באמת אוהב אותנו, באמת אוהב אותנו, אנחנו לא יכולים להבין חשבונות שמיים, למה ככה, למה אחרת, שהוא אי אפשר לדעת מה הולך להיות, אבל אם כל אחד מאיתנו יערער בתשובה, אם כל אחד מאיתנו יחליט, אני אקבל עצמי קבלה עכשיו, לפחות, לא פעם לשבוע קרוב אני אומר לך, אלא לשבועיים, לקבל קבלה שתתה אותי ואת כל העולם כולו בקו זכות,
ואני אסיים על דבר אחד, שהיה ניצול שואה, שעבר מת כל השואה, את כל השואה עבר. ושאלו אותו, תגיד לי, אין לך שאלות על הקדוש ברוך הוא? אין לך שאלות על הקדוש ברוך הוא? הוא אומר, כן, שאלה אחת שכל הזמן נקרא לי בראש. זאת אומרת, מה הייתה השאלה? משלתי את הקדוש ברוך הוא, תגיד לי, למה דווקא אותי הצלת? מכל המשפחה שלי, מכל החברים שלי, היו הרבה צדיקים ממני, למה דווקא אותי הצלת? אמר, ברון לא ענה לי, הוא לא ענה לי, הרי אני עניתי לו, ואמרתי לו, אני אדאג לזה, שאחרי 120 שאני אגיע אליך, אתה תראה שלא עשית טעות, אנחנו כולנו ביקשנו בראש השנה וביום כיפור, למענך אלוקים חיים, כותבנו בספר, חותמנו בספר החיים, למענך אלוקים חיים, כל אחד איתנו אמר וביקש, הוא אמר והבטיח, אני הולך להקדיש את החיים שלי לקדש שמיים, למענך אלוקים חיים. אז התפקיד שלנו זה להראות לקדוש ברוך הוא שהוא לא עשה טעות כביכול, חס שלום. כל אחד איתנו שנזכה לאחוז משנים עד 120 בזאת, שהם פתקה טובה, עם בשורות טובות, עם ישועות ונחמות. אז לחשוב על משהו אחד, שאנחנו יכולים לעשות באמת לטובת עם ישראל, לטובתנו, ומי יודע, עד כמה רגעים אלה הם גורליים, לעשות את עצמנו ואת כל העולם כולו לקף זכות. נזכה בזאת השם, שהשם ירחם על כל עם ישראל, יחזיר את כל החטופים ואת החיילים וחיילות לביתם, בריאים בגופם ונפשם. זכי אותנו ביחד שצריכים וגרם אמנו אמן עם שורות טובות, ישועות ונחמות, אמן כן ירצון. רבי חנן ירד ישר עושה רצה קדוש ברוך הוא צפות ישראל וכך יבא לנו תורה מצוות שנאמר נגיד קדיש לי לשמוע כל אלה שנרצחו לצלנו בשמחת תורה ואין מי שמר לקדיש נגיד תורה ולאדירה יתגדל ויתגדל שני רבה ועל מה דברה כירותיו ימליך ברותיו ואשמח וכנה ויתרה משיחה ובא לכל ולכל וחיים בכל בישראל בא הגלה וזמן קרים דברו אמן ומתה לתורה ולתורה ולתורה וישתבח ויתפאר ויתרומה ויתנשא ויתגדל ויתעלה ויתעלה שני צבדשה ודרכו ואלה מנקול ברכתה שירתה וברכתה ונחמתה אדם מרם ואלמה וברוא אמן על ישראל ועל רבנן ועל תמידרון ועל כל תמידי תמידרון לעשרים דורי שתתשתה דברת ועדן את כל אתר ואתר יהיה להום ורחון שונה וחוקה ורחמם מנקודה מראה שמיה והרע וברוא אמן יש כמה רבם ושמיה חיים וסבא וישועה ונחמה ושתובה ורפואה וכולה וכולה וחברה ורבח והצלה גם בכל עמוד ישראל וברוא אמן שלום ירומה וברחמה ושלום עלינו ועל כל עמוד ישראל וברוא אמן שלום לשלום, הרב הגדול מזכה רבים הארץ החיים ושליטה תודה רבה משר כוח, בלי תורה ואדיר. חברים, הרבה שיש לי בנים שיודעים לא עושה. אפשר, שתיים על מלכון אחד.
טוב, חברים יקרים, שעת אחידה, שעת מלחמה. השתדלו לנבוס בשקט. נסוגה לכולם. מרבים לשמחה. אנחנו רוצים להתחיל, הזמן קצר, המלאכה מרובה. אני אפתח בחידוש קטן שכתב רבנו אחידה על הימים הנפלאים שאנחנו אוטוטו הולכים לחתום אותם בעזרת השם נשיא ביום שמחת תורה. אומר גאון אחידה, יש לנו מראש חודש אלול ועד הושענא רבה 50 ימים, 50 יום של קרבת השם. אוי אול, אני ודודי ודודי לי, עשרת ימי תשובה, דרשו השם ומצאו, המלך בשדה, שופר בראש שנה, כיפור, סוכות, הקפות, ארבעת המינים, סוכה, הושענא רבה. 50 יום בחודש תשרי. יש לנו עוד 50 יום מיוחדים מאוד, מראש חודש ניסן, ועד חג השבועות, קבלת התורה. שימו לב, מראש חודש ניסן ועד חג שבועות 50 ימים. היום האחרון זה חג השבועות, כמו בתשרי, יום האחרון זה שמחת תורה, מקביל לחג השבועות לקבלת התורה. בסך הכל 100 ימים, בסך הכל 100 ימים, שעל הימים האלו נאמר החנות פתוחה בפרקי אבות. על איזה חנות מדובר? לא של הפילונים. על איזה חנות מדובר? אומר הרב, חנות ראשי תיבות, חודש ניסן וחודש תשרי. שומע? מה יש לנו בחודש ניסן 50 יום עד שבועות, וחודש תשרי מראש חודש אלול ועד תשרי שענא רבה 50 יום, סך הכל 100 ימים, החנות של בורא עולם פתוחה. אומר אחידה, הקדוש ברוך הוא מוריד שפע בימים האלו ואור גדול, אור מיוחד של געגועים לבנים ולבנות שלו, של קרבת השם. החנות פתוחה רבותיי. אבל שימו לב, שיא השיאים זה יהיה בעזרת השם יתברך מחר בלילה, שמחת תורה
כן, תודה. תודה רבה. אני רואה ששם. תשמעו, כותב רבי חנין פלאג'י בספרו מועד לכל חי, שיום שמחת תורה זה יום האחרון של הימים הנוראים, הימים הנפלאים האלו. אחרי אלול, ראש השנה, כיפור, סוכות, סוכה ארבעת המינים, מגיעים ליום האחרון, גולת הכותרת, הדובדבן שבקצפת. כתוב על זה בזוהר, כך הוא מביא, זוהר, חלק ג' למדבט, בת למדבט. אומר בורא עולם, ביום שמחה תורה, צאו מלפניי. שולח אלוקים את כל המלאכים, כל הפמליה שלו, צאו מלפניי. אני רוצה להיות אני עם הבנים והבנות שלי לבד. סוליקו, אני ואתם לבד. זה ביום שמחת תורה. ואומר הרב, כיוון שביום שמחת תורה נכנסים לפני ולפנים עם המלך, קדוש ברוך הוא ישתבח שמו לעד, לבד, זה הזמן לבקש את כל הבקשות. זה הזמן להתפלל יותר מנעילה של יום הכיפורים.